לפתור את המצב שהוא... זה בטוח, כן. תולדה של שנים ארוכות של סיאוב וריקבון מבני. רועי קייס, תודה. תודה. עכשיו לעניין אחר, רחוק מכאן, אבל אולי קרוב אלינו ברעיון. התאבדויות בקרב צעירים ובני נוער הן לצערנו לא דבר חדש בכל מקום. אבל נתונים חדשים שמפרסם המרכז לבקרת מחלות בארצות הברית מצביעים על עלייה גדולה ומדאיגה של 56% בשיעור ההתאבדויות בקרב ילדים ונערים בגילאי 10 עד 24 במהלך העשור האחרון. על הגורמים לכך ועל הדרכים להילחם בנגע הזה, אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור יוסי בלז, אתה הפסיכולוג וגם ראש המרכז לחקר האובדנות במרכז האקדמי רופין. שלום דוקטור בלז, תודה שבאת. תודה. 56% עלייה בשיעור ההתאבדויות בגילאי 10 עד 24 בתוך עשור אחד. אני אהיה נורא פשטני, אבל זה מה שכולם רוצים לשמוע. מה הסיבה לזה? איפה זה נעוץ? לפני שנגיע לסיבות, רק אני אגיד שבקרב צעירים מתחת לגיל 14, זאת אומרת, ילדים של ממש, אנחנו רואים עלייה בארצות הברית של 80%. זאת אומרת, מצב של המספרים שולשו יחסית לעשור האחרון. עכשיו, מה הם הסיבות? קשה לשים את היד על סיבה אחת, אבל בהחלט אחת מהסיבות המרכזיות הם מה שאנחנו קוראים לו המדיה החברתית, הפייסבוק, אינסטגרם, סנאפצ'אט וכו'. מה שפעם היה אצל הילד הממוצע, אפשר היה ללכת הביתה ולסיים את היום, לסיים את הקושי, אם יש קושי, לסיים את הבריונות שהוא חווה בבית הספר. היום הדברים האלה הם 24/7. המסכים לוקחים חלק גדול מהאפשרות להיפגש עם חברים, ואנחנו רואים את זה שככל שהילד משתמש יותר במסכים, כך רמת המצוקה, הבדידות, וגם הסיכון האובדני שלו עולה, וכל זה במיוחד אצל ילדים צעירים שאין להם את היכולת להתמודד עם מצבים רגשיים קשים. אפילו מבחינה מוחית, החלקים הקוגניטיביים הגבוהים יותר עוד לא מתפתחים בגילאים 10 עד 14. העולם הרגשי מאוד צוער, וכל זה מוביל לעלייה בסיכון האובדני. בוא נראה נתונים של מתוך המחקר, הפרסום הזה של ה-CDC באמריקה, על האובדנות, בעיקר אצל הצעירים יותר, וגם כמובן אצל המיעוטים, עלייה של 70% אצל האפרו-אמריקנים בגילאי 10 עד 17, ובקרב בני 14 ומטה עלייה של 100% רק בעשור האחרון, 2017. האובדנות היא הסיבה השנייה למוות בקרב 10 עד 24. יש לי המון מה לשאול אותך. אני רוצה קודם כל נראה אם שבנה בן ה-17 התאבד. ארצות הברית בימינו, הנה. He was just an all-around great kid. He was an athlete. Jennifer Gonzalez says her 17-year-old son, Jack Farrell, seemed fine last Thanksgiving. And the next day I get woken up by the police knocking on my door saying I needed to come with them right away. I found out then that he shot himself in the head. יש פה לכאורה סתירה פנימית בסיבות שאנחנו מתארים. למה? אנחנו אומרים מצד אחד בדידות נורא גדולה, ניכור, זה אני עם המסך, אין לי אינטראקציה אנושית. ומצד שני, יש אינטראקציה אנושית בצ'אטים, בפורומים החברתיים, פתאום אני לא לבד, אבל אז אתה אומר, רגע, אבל זה, אם עשו אולי חרם בכיתה, אז הוא גם ממשיך בערב. על מסכים דווקא יש בהם משהו ש, אתה יודע, מייצר קשר גם אם הוא וירטואלי, אני לא לבד. אני לא נגד מסכים ואנחנו לא נגד מסכים, אבל השאלה היא המינון. אדם צריך קשר בין אישי בחמשת החושים, לא בחוש אחד. ברגע שאנחנו לבד מול המסך, רק מסך, אנחנו חווים עלייה ברמת הבדידות, ירידה ברמת הסיפוק העצמי. אנחנו רואים את זה אצל צעירים בארצות הברית וגם בישראל. ככל שהוא יותר במסך, הוא יותר משווה את עצמו לאחרים, יותר רואה מה עושים אחרים כשהוא לא. הוא לא הוזמן לסיבת הכיתה, אבל הוא רואה איפה כולם נמצאים עכשיו. מגביר מאוד מאוד את המצוקה והקושי והבדידות. ואני כן אגיד, בהקשר למה שראינו, אנחנו רואים שהתאבדות, במיוחד אצל צעירים, היא פצצה שיש לה גלים רבים. המשפחה, האחים הקטנים של אותו נער, גם הם ברמת סיכון גבוהה. היום אתה יודע שבבריטניה כבר יש שרת בדידות, מכיוון שזאת מגפה גדולה. ובהקשר הזה אפשר להגיד שהדבר הזה לא רק קיים בארצות הברית, אלא בכל העולם. אנחנו רואים היום עלייה בשיעורי האובדנות בקרב צעירים. במרכז האקדמי רופין ערכנו מחקר וראינו שגם בישראל 500 מתאבדים, עלייה של פי שניים התאבדויות בקרב ילדים מתחת לגיל 14. כל המדיה החברתית ואיך שהיא מגיבה על זה מאוד מאוד מחריף את המצב. אני רוצה לדבר איתך גם על הטיפול התרופתי והבעייתיות גם פה, אבל בוא נראה, באמת דיברת על סביבה תומכת, תלמידת תיכון בת 17 בארצות הברית מדברת
באמת על, על הצורך והיכולת להיעזר בגורמי הסביבה גם בבית הספר. הנה. Sometimes you come across like everything's completely fine and there are days where you just want to die and you feel really, really bad and no one can see it. And you're waiting for somebody to see it. Counselors at school were the first people to hop on it and take care of me and screen me and make sure I was doing okay and give me options. And it felt like they cared. And so that was all I really needed at the time was I needed to know that somebody cared. שאל אותך ככה, היום אנחנו כבר במצב מאוד מאוד מתקדם מבחינת גם הידע וגם מבחינת תרבותית של שימוש בתרופות נגד דיכאון. למה זה לא יכול לעזור לילד? אני רואה שהילד שלי מדוכא. למה תרופה כזאת לא יכולה לעזור לפני שהוא מגיע למצב אובדני? קודם כל, טיפול תרופתי הוא דבר חשוב, בטח אצל ילדים דיכאונים, ואתה מזכיר לנו שדיכאון הוא אולי הגורם הכי שכיח שמגביר סיכון אובדני. אבל טיפול תרופתי לבדו אינו יכול לסייע, ואנחנו צריכים להוסיף לו גם בארצות הברית, גם בעולם ובטח בישראל את הטיפול הפסיכולוגי שילווה את הנער וייתן לו כלים חדשים כדי להתמודד עם המצוקה גם אחרי שהטיפול התרופתי נגמר. ואז מה הבעיה לעשות? אוקיי, בוא נעשה גם וגם. כדור ופסיכולוג. בארצות הברית וגם בישראל הנגישות לטיפול פסיכולוגי היא לא פשוטה. בבתי הספר בארצות הברית לא כולם מנגישים, לא כולם מאפשרים טיפול פסיכולוגי שהוא לא מאוד יקר, בטח כאשר אין ביטוח לאומי, ביטוח בריאות לכולם. אבל זאת בהחלט הדבר שאנחנו צריכים לזכור. כלומר, לעשירים יש סיכוי טוב יותר לטפל בילד שלהם, כי הם יכולים להרשות לעצמם את הטיפול המשולב, והעניים מקסימום יכולים לבנות את הכדור, אבל זה לא עוזר. באופן כללי, אנשים ממצב סוציו-אקונומי יותר נמוך נתקלים ביותר קשיים, יותר מצוקה, וגם היכולת לטפל היא פחותה יותר. זה בהחלט עניין, אבל זה כן מזכיר לנו שכאשר אנחנו עושים הערכת סיכון כמו שצריך, נותנים טיפול כמו שצריך, גם פסיכולוגי וגם פסיכיאטרי, גם בארצות הברית וגם בישראל, יש אפשרות להפחית את שיעורי האובדנות. זה לא זרת גורל, זה לא חייב לקרות, והשיעורים המדהיגים האלה בארצות הברית מגיעים כבר לכאן, וגם בישראל צריכה להיות המשך של התוכנית הלאומית למניעת אובדנות כדי להגביר את הטיפול ולהושיט יד לאלו שנמצאים במצוקה וזקוקים לעזרה. דוקטור יוסי בלז, המון תודה על השיחה מהירת העיניים הזאת. תודה. תודה. אנחנו חייבים לצאת עכשיו להפסקה אחת קצרה אחריה. הנה גם סיפור אופטימי. תראו את היצורים היפהפיים עליה, הפרפרים. כמעט